אני ליאור, בן 27. הסבא והסבתא שלי משתי הצדדים הגיעו מפולין. כרגע אני עובד כאיש מכירות בחברה שמשווקת מוצרים למספרות, והחלום שלי זה להביא חברה לארץ, לשווק אותה בעצמי. כתחביב גם אני משחק כדורגל בליגה א', שיחקתי בעבר בליגות יותר בכירות, וכיום אני לוקח את זה בתור תחביב ופאן, ועושה את זה בשעות הפנאי שלי, ובקבוצת עירוני רמלה בליגה א'. המסר שלי כישראלי לעולם זה שאנחנו נמצאים בכל מקום, ואנחנו בולטים בכל מקום, ושאנחנו אנשים חביבים ורוצים שלום, אנשי שלום.